היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. קולקציה חדשה הגיעה אליי, האמת שהגיעו עוד 4, אבל תוכלנה לראות זאת בהמשך. לבינתיים בואו נמשיך מקולקציית קיץ שכבר נמצאת אצלי פה על השולחן. נתחיל עם הצבע הראשון, צבע ניוט חדש, תמיד טוב שיש לנו עוד גוון מושלם כזה. תראו איזה גוון אור מדהים, אני התאהבתי. הקרדשיאן לימדו אותנו שהפרנץ' החדש זה בעצם גווני ניוד, אם זה באיפור, בביגוד ובטח על הציפורניים. יש לי כל כך הרבה צבעי ניוד ותמיד כיף לקבל עוד גוון לאוסף שלי. גוון ורוד בזוקה, צבע כל כך מיוחד לקיץ. עוד גוון ורוד, מושלם. בכל פעם שאני חושבת שזהו, אין יותר גוונים של ורוד, החברה מפתיעה אותי בעוד גוון חדש. גוון בורדו מהמם, הוא לא כל כך כהה שמאפיין יותר את הגוונים של החורף, כך שהוא נראה כל כך אלגנטי לקיץ. גוון כחול, ג'ינס מושלם. הוא דומה קצת לכפפות שלי. בקולקציה החברה הוציאה עוד גוון כחול, אבל כהה יותר. אם תשאלו אותי, לדעתי הוא מתאים יותר לסתיו, לחורף, אבל תמיד טוב שיש אצלנו על השולחן. הקולקציה הבאה היא קולקציה שזה לא הבאטר קרים, אלא בקופסאות יותר גדולות. אתם תמיד שואלות אותי מה ההבדל. הג'לים בקופסאות הגדולות יותר מתאימים לציפורניים ארוכות, כי הם יותר סמיכים, ולכן הם כמו בילדרים. אני אוהבת להשתמש בהם רק לציפורניים ארוכות. אני אתחיל עם עוד גוון מהמם, גוון בהיר, ורוד בייבי עם שימר מדהים. Thank you.
טוב, איך אפשר לא להכניס גוון צהוב בקולקציה? זה לא משנה איזה צהוב, צהוב מרקר, צהוב פסטל, חובה בכל קולקציה על השולחן, גוון צהוב לקיץ. גוון ירוק, מעט מנטה, גוון של קיץ, במיוחד לבנות צעירות. גוון אדום עם תת גוון כתום, חובה בקיץ, כתום זה צבע שתמיד הולך, צבע מדהים לקיץ על הציפורניים. הצבע הזה קצת בלבל אותי, כי יש בו קצת ורוד וקצת סגול וקצת ניוד, גוון מקסים. בוא נגיד שהוא מעט יותר לכיוון הוורוד, אתן רואות שהוא עם שימר, הוא מאוד ניטרלי והוא מתאים לכולן, צבע מאוד מאוד מיוחד. גוון ורוד שימר זרחני הכי קיץ שיש על הציפורניים. זהו בנות, מכינה לכן כבר בעריכה עוד סרטון על עוד קולקציות חדשות שהגיעו אליי לשולחן לקיץ 2020. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון ונתראה כמו תמיד בסרטון הבא.